אינטימיות ואוטונומיה. כמה ביחד וכמה לבד. זה אחד הנושאים שתמצאו בכל ספר זוגיות שקיים. אחד הנושאים שבכל זוג יש עליו דיון קטן. רק שיש זוגות שעלולים למצוא את עצמם בדיונים מאוד גדולים על הנושא. אז חשוב להכיר את הנושא הזה טיפה עוד בזמן שלפני וגם אחרי הנישואים. כדאי לדעת עליו, וכדי להסביר עליו אני רוצה לספר כמה סיפורים. סיפור ראשון על תלמידה מתוקה שהייתה לי לפני הרבה שנים, שהגיעה למצב שהרבה פעמים לפני, ממש באמצע קשרים, אבל ממש בסיאם, כבר ברגעים מאוד מאוד רציניים של הקשר, מצאה את עצמה משתגעת, כבר לא יכולה יותר, הוא לא מספיק אוהב אותי, הוא לא מספיק חושב עליי, לא מתקשר, לא זה, וכשהיינו מנתחים, זה התחיל מזה שהכרתי פעם בחור שיצא איתו ואמרתי, מה את רוצה ממנו? זה בחור חמוד, הכל בסדר, הוא מתנהג, לא יודעת, אני מכירה אותו מכל מיני סיטואציות, כאילו, הוא נראה סבבה, מה את רוצה? אז היא אומרת, לא. הוא מתקשר אליי רק פעם ביום, כשאני זה, אז המון המון דברים קטנים שכאילו, פתאום אמרתי, רגע, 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 היה נשמע לי כאילו, הציפייה שלה, וואו, כאילו הייתה מוגזמת בטירוף. והתחלתי לברר איתה, כאילו איך היא רואה קשר, ומה זה בשבילה מישהו שכן אוהב אותה, איך זה מרגיש לה, איך זה ביום יום, כמה פעמים הוא מתקשר. מה זאת אומרת, אם נגיד הוא הלך לאיזה שיעור, אז הוא יוצא מהשיעור, הוא צריך להתקשר אליי, להגיד לי איך היה. ואחרי זה הוא הלך לא יודעת מה, היה לו איזה, הוא צריך להתקשר אחרי זה, כאילו אני חלק מהחיים שלו, ככה אני רואה את זה. אז טוב, אוקיי, עכשיו, כאן חשוב לדעת שיש אנשים שזה מתאים להם, ויש אנשים שזה הרבה מעבר למה שהם יכולים להציע. זה לא איך שהם רוצים לראות את חייהם בביחד הזה. ואז, אחרי עוד כמה בירורים, ביררנו וראינו שבכל הקשרים שלה בעצם על זה זה נפל, כשהבן זוג השני אמר לה בפירוש אלף פעמים, תקשיבי, אני לא רואה מה לא בסדר. מעולה, כאילו אני מאוד אוהב, אני מאוד רוצה, אני מאוד זה. לה זה לא הספיק. וכשניסיתי להסביר לה את זה, את איך היא רואה קשר ואיך הם רואים קשר, הבנתי פתאום, וזה ממש נהיה סוג של תיאוריה שמאז גילתה את עצמה כנכונה, יש אנשים שהולכים בחיים ביחד, עם שתי ידיים אחד לשני, פנים אל מול פנים, וככה הם צועדים בשבילי החיים, עם פנים אחד לכלפי השני, הלאה, בתוך שבילי החיים. ככה היא ראתה זוגיות, וזה מה שהיה לה טוב. בפועל, עם הזמן היא למדה שזה קצת יותר מדי, ומאוד קשה ללכת ככה כשצריך מדי פעם להסתכל אל עבר החיים. קצת קשה. יש אנשים, לעומת זאת, הצד השני, שאצלהם זוגיות זה סוג של תגיד תודה שאני פה. מספיק שאני כאן, שאנחנו גרים באותו בית, חיים ביחד, כאילו, או לפני נישואים זה ברור שאנחנו בקשר. מעבר לזה, אני מעדיף את הלבד בטבעיות שלי. ואז בעצם כל דבר שאני עושה כלפי השני נחשב אצלי המון. אם התקשרתי, מה זאת אומרת? לא שמת לב שהתקשרתי? התקשרתי. סימן שאני חושב עלייך. זה המון בשבילי. אני לא מתקשר ככה סתם, אני לא מדבר עם חברים שלי הרי ולא, אני כזה. זה אנשי הלבד שבבחינתם ההליכה בחיים היא הליכה של אתה פה ואני פה, כשאנחנו צועדים ביחד אחד מול השני כלפי החיים. מסבירים אחד לשני, כאילו ברור שיש לנו מפגשים, אבל ההליכה הכללית שלנו היא אתה פה, אני פה, ועצם הצעידה לאותו כיוון ביחד היא הביחד שלנו. ויש הרבה אנשים שזה טוב להם, וככה הם חיים. זה פחות אינטנסיבי, פחות קשר, אבל זה טוב להם. יש אנשים גם כמו הזוג הראשון שזה טוב לו. ויש את אנשי הביניים הממוצעים, רוב האנשים ככה, שיש להם את ההליכה של יד ביד אחת כלפי החיים, יד אחת מפה ויד אחת מפה, כשיד אחת משוחררת לעשייה, לחיים שלמים, והכיוון הוא משותף וההליכה היא ביחד, מדי פעם הפנים נוטות כלפי, אחד כלפי השני, מדי פעם ממשיכות, מדי פעם נוטות, מדי פעם ממשיכות, זה ממוצע, זה מה שבדרך כלל
קיים. כשנפגשים אנשים אחד עם השני, חלק מהלמידה של קשר זה כמה אני צריכה את הביחד וכמה אתה, וכמה אני צריכה את הלבד וכמה אתה. חשוב מאוד, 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 שבתוך קשר יהיה מקום לביחד ויהיה מקום ללבד. כמה ביחד וכמה לבד, זה כל זוג אמור לקבוע לעצמו ולמצוא את האיזון שלו. יש פעמים, ופגשתי לא מעט כאלה, שנפגשים אלה מהביחד עם אלה מאוד לבד, ומנסים לגשר, ושמה אני שמתי לב שזה לא ממש הולך, כי גם כשמגיעים לאיזושהי פשרה, כל אחד מבני הזוג מרגיש שהוא הקריב המון, המון, ושהחיים שלו לא נראים כמו שהוא רוצה. זה מאוד מאוד חשוב להגיד. בתוך אלה שנמצאים בגבול הממוצע של לתת יד וללכת, גם שם אין זוג שאין לו טיפה דיבור על הנושא הזה, יותר או פחות, כן? גם בתוך הזוגיות של האנשים הממוצעים, יש תמיד אחד שיותר צריך את הלבד מהשני, ואז השני קצת נפגע. מה, אז אני צריך אותך יותר? ויש את המקום של ההוא שצריך את הלבד ואומר, וואו, אני לא יכול עם כל כך הרבה ביחד. חנוק, כן? זה לא בגלל שאחד אוהב יותר, אחד אוהב פחות. זה עניין של צורך, אני לא יודעת אפילו אם זה מהות או הרגל, אבל זה צורך שקיים של לבדיות מסוימת ושל ביחד מסוים. והאיזון ביניהם, זה של הזוג עצמו. חשוב לבדוק את זה לפני, מהותי ביותר, בהצלחה.